ראש שנה בא אדם לפני הקדוש ברוך הוא, בעצם תחנונים ידבר רש, כרשים, כדלים וכרשים דפקנו דלתך. אנחנו באים בתורת רשים, כך אומר לנו החפץ חיים, אחד הדברים של ההצלחה, שאדם יכול להצליח ביום ראש שנה, שתפילתו תתקבל ויכתב לחיים טובים ולשלום, שיבוא בגדר של רש גמור. אין לי כלום. אני, אין לי שום דבר. לא רק אין לי כלום, אני בידך, ריבונו של עולם. הבריאות שלי בידך, החיים שלי בידך, אין לי שום דבר. תיתן לי מה שיקציב בורא עולם לשנה הבאה, כל השנה כולה, יוקצב ביום הקדוש הזה שאנחנו נכנסים בו, ביום ראש שנה. בראש שנה ייכתבו, נכתב. אז אם אדם בא רש, הקדוש ברוך הוא רואה אותו, זה רש מסכן, תן לו. אבל יחד עם זאת, צריך בן אדם להשתכל לקדוש ברוך הוא. מה הבן אדם הזה? מה אוכל? מה שותה? איך הוא מדבר? איך הוא מתנהג? רבותיי, אחים יקרים, אם בן אדם היה יודע חס ושלום איזה דברים מתהלכים בנושא של הכשרויות בעולם כולו, היה רועד, רועד פחד. הדברים הם נוראים. וצריך להיזהר מאוד. בני אדם נכנסים למסעדות, אפילו לא שואלים אם המסעדה הזאת יש לה איזה תעודה, מה עם הכשרות שלה. אני רוצה לספר לכם, אחים יקרים, היה בעיתון לפני כמה זמן, אחת המסעיות של אלה הלילנדים הגדולים, מסעית ענקית, שמגיעה מאזור של עזה. מה יש בה? חול. חול במסעית. אמרו שמה, אנשי הביטחון, אמרו, יש להם אישור להעביר את החול הזה, אבל בואו נבדוק. נבדוק, אף על פי כן, נבדוק אותם. הם קצת נראים, קצת מעניין. מעניין. טוב, בואו נעלה, נבדוק. התחילו לי, עלו למעלה, לבדוק במסעית את החול. מנברים בחול, מוצאים סקים. מה זה? סק. רגליים של עגלים. אלפי רגליים של עגלים. מה זה? זה לא נשק, זה לא חומר נפץ. רגליים של עגלים. מה זה צריך להיות? הודו. הודו שזה רגליים שהולכות לתל אביב, למסעדות, לקבל רגל קרושה, שיוכלו אנשים רגל קרושה. אז זה דבר מזעזע. מזעזע. מספר לכם דבר ברור, שתדעו אחים יקרים. אדם שלא מקפיד בנושא הכשרות, הוא עלול חס ושלום להיכשל בנבלות וטרפות ממש. תשמעו, כתוב, ויהי רצון בראש שנה שנהיה לראש ולא לזנב, ותזכור לנו את אלו של יצחק אבינו, בן אברהם אבינו, עקדת יצחק תזכור לנו. אנחנו מבקשים בליל ראש שנה. אז יש כאלה שכתוב שמנהג להביא ראש כבש בשולחן כדי להגיד יהיה רצון שנהיה לראש. פה בירושלים, פה, לא במקום אחר, לפני כמה שנים אני זוכר, הייתה שערוריה נוראה. פה בירושלים הכניסו בשוק במחנה יהודה, בשוק באטליזים, באו בפתע פתאום המשגיחי הכשרות של הרבנות, באו לבדוק, נכנסו, רואים כל כך הרבה ראשים, מה זה? אנחנו לא נשחט כל כך הרבה ראשים דרכנו, מאיפה מגיעים כל כך הרבה? מה זה הראשים האלה? בסוף הודו
הראשים האלה של הכבשים מהעיר העתיקה, לפני כן הכינו אותם כל כבש שישחטו אצלהם שם בעיר העתיקה, שיעבירו להם את זה שימכרו אותו במקום, נאמר למשל, כל ראש היו מוכרים אותו כמה זה עולה ראש, אני יודע, 50 שקל, 200 שקל לראש, שירוויחו בו פי 4 ופי 5. שערוריה נוראה. צריך רבותיי זהירות רבה ועצומה, כל אדם שבא להיכנס למסעדה לאכול צריך לדעת אם יש פיקוח, אם יש כשרות, איזה השגחה, מה השגחה, יש בן אדם שנמצא בכלל שם באזור, עושים מה שהם רוצים, המשגיח בא חצי שעה ואחר כך, מה שבן האדם יכולים. אחים יקרים, אנחנו מתפלים, איך הפה הזה, שחס ושלום אכל נבלות וטרפות, איזה תפילה יכולה להישמע? אם הכלי הזה חס ושלום יש בו זוהמה, איך אתה מגיש למלך, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? לכן אחים אהובים, כל אחד ואחד יקבל עליו, לפני, אני לא קונה שום דבר עד שאני מברר, עד שאני איזה סופר, באיזה מקום, מה זה הכשרות הזאת? מה זה כשרות בהכשר רבנים? איזה רבנים? מי הרבנים? מה הרבנים? תבררו ואל תסמכו, כדי שחס ושלום לא ניכנס, נבוא לבורא עולם. אדם שרוצה שהתפילות שלו יתקבלו, צריך שהכלי שהוא מעביר את התפילות, זה הפה הקדוש, שיהיה בקדושה גם בדיבור, שיזהר אדם חלה וחס לא לדבר. גדול לשון הרע, הגמרא מביאה דברים נוראים בערכים, שקולה לשון הרע כנגד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בן אדם שמדבר לשון הרע, כבר הגאון הגדול, בנאו של מרן, הגאון רבי דוד יוסף, הזהיר את הנושא הזה, שהפה יהיה שמור, להיזהר מאוד מאוד, לא לדבר בו לשון הרע, לא לדבר חילות, לראות כל הזמן לדבר אחד על השני רק טוב. ואז כשהקדוש ברוך הוא רואה שבניו מדברים, כל אחד רוצה שיהיה בטובת השני רק לטוב, אז בוודאי שהזכות הגדולה שנוכל לבוא ביום הדין, ביום המשפט שנעמוד, ודאי שיעביר אותנו, מעביר ראשון ראשון, מרבה מחילה לחטאים וסליחה לפושעים. לכן אחים אהובים, כל אחד ואחד מאיתנו נראה איך לחזק ולעודד את הנושא הזה של הכשרות בישראל, להיזהר מאוד מאוד, לא להיכנס למסעדות שפוקפקות חלילה וחס, שחס ושלום יכולים לאכול. מצאו לפני כמה זמן באחת המסעדות בשר של סוס, בשר של חמורים, בשר של סוסים, מצאו לפני כמה זמן, היה בעיתון, הראו לי, שמרחם. ולכן והדבר השני, הפה הקדוש, שיהיה פה שמדבר בקדושה, בטהרה, ביראת שמיים, להיזהר בו שלא לדבר בו דברים חס ושלום אסורים, כל מיני לשון הרע, רכילות, ניבול הפה, לצנות וכדומה. ואז הקדוש ברוך הוא יקבל תפילתנו ברצון, נזכה כולנו לקבל עלינו, והעיקר להתפלל, אבו כעני שואל על פתח, לבוא כעניים בשפלות רוח. ואז הקדוש ברוך הוא מקבל תפילת עמו ישראל באהבה, ויכתוב את כולנו בספר החיים והשלום. נזכה שהשנה באה עלינו לטובה,